הלו. נו, מה קורה? אני לא יודע. אני לא יודעת כמה זמן. אתה שם כבר מלא זמן, לא אמרו לך כלום. לא אמרו לי שום דבר, אמרו לי לקחת מספר ולחכות לתור שלי, והמספרים לא זזים לפי הסדר בכלל. אני לא יודע, לא נראה לי אני אספיק לאסוף את מיקה בכלל. לא, נו, אני בדיון בחיפה, אתה יודע, אני גם לא אספיק, מה עושים? אני לא יודע, אולי אני לא יודע, אולי אני צריך להתקשר לאמא שלי שתאסוף אותה, אני לא יודע. טוב, אני לא יודע, אני נדבר. יאללה. ביי. ביי. תגידי, מה קורה איתי? אני מחכה מלא זמן, זה לא בסדר. נראה לי פספסתי את המספר שלי או משהו. אם אתה מחכה, בטח יש סיבה. יש סדר קריאה למטופלים, יתקרבו לך לפי התור. כן, אבל למה אני מחכה? אני צריך לדעת כמה זמן זה עוד ייקח. תן לי רגע מדבקה. יש לך ביקורת שנייה אחרי ניתוח, תהיה לך בדיקת רופא. מה? אבל שבוע שעבר ישבתי פה שעה וחצי עם אישונים מורחבים. למה זה לא בדק אותי? למה אני צריך לבוא עוד פעם? זה בית חולים פה, אתה רואה מה קורה. כולם מחכים, יקראו לך לפי התור. אבל אני צריך לדעת כמה זמן זה ייקח, זה חשוב לי. אני לא יודעת כמה זמן, אדוני. יקראו לך בקיו-פלו. אמא, אני צריך שתעזרי לאסוף את מיקה. לא יודע, אני תקוע פה, זה לא מתקדם, סתם תרטרים פה חולים, אני לא מבין למה אי אפשר לעשות את הכל פעם אחת, למה אני צריך לבוא פה פעמיים, בזבוז זמן מוחלט.